פוגשים את הרב יוסי, אחד התלמידים הוותיקים והיקרים של הרב, ואולי אנחנו בדרך כלל מתחילים את ההתוועדות, חוץ מהלחיים לחיים. או, לחיים לחיים. לחיים לחיים. לחיים לחיים. כאילו הרעיון הוא כמו שהיה פחות או יותר בספר או במה שהיה צריך להיות ספר אור חדש, כאילו לספר איך הגעת לרב. זו שאלה שצריך לשאול כל אחד. איך הגעת לחב"ד או ברסלב או לא יודע למקום אחר, אז זה לא הסיפור, התגלגלתי, הייתי בבית חב"ד בהודו, אפשר להבין דברים כאלה. אבל בשביל להגיע לרב צריך סיפור מיוחד, צריך הסבר, אתה לא יכול לבוא... אתה לא יכול לבוא ככה סתם, אתה צריך תירוץ, איך הגעת לרב גינזבורג. במיוחד אתה, שאתה בעצם באת מבית מאוד מאוד של התיישבות, סמל של התיישבות. הרי הרב מנחם פליקס הוא מהמנהיגים של גוש אמונים, כל החבורה המיתולוגית הזאת של חנן פורט וקצובר ולוינגר, זיכרונו לברכה, ועוד ועוד. הם היו בעצם אלה שהקימו, אלה שבפקודתו, ברוחו של הרב צבי יהודה קוק. והם היו סמד לכל ההתיישבות, ואז השאלה איך אחד שהוא בעצם היה במרכז, במיינסטרים, אבל לא רק מיינסטרים, בראש חץ של ההתיישבות הקלאסית שיצאה מהרב צבי יהודה, איך הגעת לרב גינזבורג, לרב יצחק? זו השאלה הקשה. טוב. אז לחיים לחיים, איך הגעתי? קודם כל, הקדוש ברוך הוא גלגל אותנו, וכנראה, זה כנראה קשור ליוסף הצדיק, ברור שזה קשור ליוסף הצדיק, כי בפועל החיבור נעשה דרך קבר יוסף, משכם, ו... היו, בעצם יש הרבה חיבורים שאני מסתכל על זה. הנה, דוגמה אחת זה ישראל אריאל, שהוא היה, הכרתי אותו עוד בתור, שהוא היה בחור, רווק, שאני הגעתי לישיבת צעירים בירושלים, ילד בכיתה ט', אז הוא היה המדריך, היה המדריך שלי, וככה, הייתי קצת קשור אליו, ואחר כך כאילו שהוא התקשר מאוד אל הרב, אז ככה, אז דרכו פתאום זה היה אחד הקשרים. אבל אולי באמת צריך להתחיל עם יוסף הצדיק, עם קבר יוסף. אני באמת, כמו שאמרת, רב עודד, ש... משפחה, ברוך השם, אני שמח עד הגג שנולדתי למשפחה כזו שעסקה ביישוב הארץ, עוסקת ביישוב הארץ. אז אני נולדתי כשההורים שלי גרו בחברון אפילו, בתחילת היישוב היהודי המתחדש בחברון. מי שמכיר שם קצת את ההיסטוריה, זה גרו שם בהתחלה באיזה מבנה ליד הממשל הצבאי, ושם אני נולדתי וגדלתי בעצם בקריית ארבע, עד גיל שש, עד שהתחילה ההתיישבות בשומרון, תפשין, אני מדבר על שנת תפשין למד וב, כן, 76, נכון? כן. 76, כן, תפשין למד וב, ואז, ומאז אני בשומרון, בעצם באלון מורה, שוב, סיפור היסטוריה כבר חשוב מאוד בפני עצמו, של גרעין אלון מורה, והמאבק להתיישבות בשומרון, ובסופו של דבר, אז יצא שככה גדלתי ביישוב אלון מורה, שהוא ככה סמוך ונראה לשכם ולקבר יוסף. ומטבע הדברים היינו קשורים לקבר יוסף
להתחלה של של הישיבה, כאשר התחילה הישיבה, עוד לפני כן היינו קשורים. זאת אומרת, הברית מילה של אח שלי, שקטן ממני ב-11 שנים, הייתה בקבר יוסף, ועד כמה שידוע לי, זו ברית מילה הראשונה שהייתה מאז, השחרור, מלחמת ששת הימים, נדמה לי. אז, היו מגיעים מדי פעם לקבר יוסף, וכאשר הוקמה הישיבה, ישיבת עוד יוסף חי, מי שמכיר בשנים הראשונות, זה עוד לפני, שהרב, לפני הקשר עם הרב, אז הקמת הישיבה, היינו, קשורים, גם שוב בתור ילד שגדל באלון מורה, אני זוכר זה היה, נדמה לי בחופש הגדול, לפני, בין כיתה ח' לכיתה ט' שלי, אז, התחילו, ממש הישיבה, ואני בתור, ילד הייתי יורד ככה, והייתי, מגיע והתיישב שם וקצת מתבטל, קצת מתקל פה ושם, פותח ספר, בקיצור, ובחורי הישיבה, בחורי, המייסדים של הישיבה, ובראשם רומם, אלדובי, שיחיה, שיהיה בריא, אז הם, היו חלקם, היו ממש קשורים, היו בהתחלה ממש באלון מורה, פיזית גם, היה שלב שהם היו באלון מורה, היה קשר עם, ההורים שלי, אני זוכר, היו באים כאילו לעונג שבת, אצל אבא שלי, אז, היה קשר, ואז כאילו, הקשר לקבר יוסף התחיל, אז, לקבר יוסף ולישיבת עוד יוסף חי, ונשמר על, אש קטנה מדי פעם, ואז אחר כך בסיבוב, כעבור שנים, אחרי שכבר הייתי, אחרי שגמרתי את הישיבה התיכונית בישיבה לצעירים, ואחרי שהייתי בישיבות בכמה שנים, למדתי בכמה ישיבות, אז בסוף נפל, כמו שאומרים, איך זה, זרוק חוטרה לאווירה, העיקר, בסוף, אתה, נופל בסוף לאיזשהו מקום שאתה קשור אליו מאוד, סליחה, ואז נפלתי, בעצם נפלנו, ביחד, זה היה ממש ביחד, אני ובן דודי היקר, הרב שי, כן, אז אנשים אומרים, מה, אתם בני דודים? כן, אנחנו בני דודים, גם חברים בלב הנפש, והגענו, בעצם ביחד, החלטנו ביחד, כאילו בדיוק היינו באיזושהי צומת כזאת, שהיינו צריכים להחליט מה אנחנו עושים בשנה הבאה, היינו בחורים כבר, כאילו היו מאחורינו כמה, שנות ישיבה, ובעצם גם את, גם את השירות הצבאי שלנו, שנינו כבר ראינו אחרי, כבר כזה בוגרי צבא, אני עשיתי איזה סוג של, הסדר בצבא, ואז היינו צריכים להחליט מה אנחנו עושים, והחלטנו, הסתובבנו פה, הסתובבנו לבדוק את, קבר יוסף, כיוון שהוא היה קרוב לליבנו, וידענו שהחשיבות של המקום הייתה קרובה לליבנו, וגם, וגם הכרנו חלק מהאנשים, וידענו שמחפשים כל הזמן תלמידים, זה היה ריטואל קבוע, בקבר יוסף תמיד מחפשים תלמידים, כי תמיד היו מעט מאוד, תלמידים, אז, כל פעם, כל שנה אמרו, טוב, עכשיו מגייסים תלמידים, אז אמרו לנו כמה חברים שאולי תבואו לקבר יוסף, החבר'ה פה, אז, זה היה ככה שאנחנו החלטנו שאנחנו בודקים את זה, והמסקנה שלנו הייתה בערך, כזו, שאומנם יש שם את הרב גינסבורג, אבל בכל זאת אנחנו נבוא. זה, פחות או יותר הייתה המסקנה. למה? כי, זה מאוד, זה הרתיע אותנו, לא, ידענו מה, איך לאכול את זה. חב"ד, לא, גדלנו בצ'ון של חב"ד, כן? הערכה רבה, כן. הערכה מאוד גדולה ל, לרבי,
כן, הייתה אצלנו בבית, בוודאי. אבא שלי היה מדי פעם מביא ליקוטי שיחות שמחלקים בבית הכנסת, ומראה בזה, מתוך זה כאילו, דברים חשובים, ומי שזוכר, זה בעצם השנים האחרונות של הרבי, שאז המעמד שלו הלך והתגבר, אז בסדר, אז חב"ד, שמתי את זה קצת בצד, וקצת קצת כאילו רוח קיצונית, שקצת הפחידה אותנו, קצת, לא הרבה, כי היינו, יש בנו משהו קיצוני, אבל זה כאילו, לא ידעתי, עכשיו, זה לא סתם חב"ד, זה חב"ד פלוס קבלה, עכשיו, מי שעבר את הקבלה וחסידות, מי שעבר את המסלול הדתי-לאומי הקלאסי, שאני מדבר עליו לפני 30 שנה, אז זה חסידות, זה הייתה מילה שהתביישו להגיד את זה. אין כזה דבר ללמוד חסידות בישיבה דתית-לאומית, לא היה דבר כזה. פשוט לא היה. עד כמה שהכירו, אולי היו ניצנים, לא יודע. כאילו, בסדר, פותחים כמובן שפת אמת וקצת רמצדוק, אבל חסידות כבדה, מאמרי חסידות חב"ד, להתייחס לזה כמשהו שהוא לא תפל, הוא לא פרפראות, אלא כתורה, זה לא היה קיים, וקבלה בכלל, כמובן, ברגע שאתה מתחיל לדבר מושגים בקבלה, אז שמים עליך, כאילו, זה לא, בסדר, יש מקובלים, כן? ידענו שיש מקובלים, זה לא, יודעים שזה חלק מהיהדות, כן, אנחנו גם אני, באופן אישי, זכינו גם להיות קשורים קצת לרבי ישועה בן שושן, המקובל הירושלמי הבלתי נשכח, שבכלל, רק לספר עליו, אז זה היה, אבל שוב, כאילו, לשמוע את הרבי יצחק, זה היה כאילו כבד עלינו. אז זה הרתיע אותנו, והחלטנו שאנחנו באים כי חשוב לנו המקום, קבר יוסף, האחיזה היהודית בשכם, מאוד חשוב, וגם התחברנו לרוח החופשית של החבורה שהייתה. כן, אני זוכר ממש איך ישבתי בבית של רבי יהושע שפירא, שהיה אז, ואחד מאלו שבזכותם הגעתי לקבר יוסף, זה הרבי יהושע, וזו הייתה ההחלטה, שאנחנו נגיע לקבר יוסף, ולא, וכאילו נבחר, נחליט מה אנחנו באים, לא, כאילו אנחנו שומעים אותו, לא שומעים אותו, מקבלים, לא מקבלים, בסדר, נבוא למקום. זו הייתה ההחלטה, ועל דעת כן באנו, נחתנו בקבר יוסף בחודש אלול, שנת תפשין, לא יודע, צריך לעשות חשבון, אולי נמתת, לא יודע. לא, אולי נון, לא יודע, אני צריך לעשות חשבון, קשה לי, החשבונות האלה קשים, לא, אולי אפילו, לא, סליחה, זה אפילו יותר, זה צריך להיות, אולי סוף נון א', סוף נון א' כנראה, כן, סוף שנת תפשין נון א'. נחתנו בקבר יוסף, שוב, בן דודי הרב שי ואני, ו... נכנסנו שם, ואז בעצם נפלתי בפח, כן? נלכדתי ברשת, זה לקח זמן, אבל על ההתחלה, פתאום, ברגע שמספיק לשבת פעם אחת בהתוועדות, אני לא זוכר מה הייתה, קשה לי להגיד שאני זוכר את ההתוועדויות הראשונות באופן ספציפי, אבל מספיק שאתה יושב פעם אחת בהתוועדות ששיעור, התוועדות שנמשכת, עוד ועוד ועוד שעות, ואתה פתאום רואה שזה, אתה קולט שיש פה, יש פה משהו מדהים, כן, והיו עוד הרבה ממוצעים שאני גם חייב להם את החיבור, כמו במיוחד ישראל וישראל אריאל ורבי יצחק שפירא, שהם שעשו לנו את התיווך בין העולם המושגים, אפשר להגיד, המרכזניקי
שבאנו ממנו, אני למדתי ממש בישיבת מרכז הרב. עד היום אני מרגיש קשור לישיבה הזאת, בין עולם המושגים המרכזניקי, לבין החידושים של הרב. עכשיו, מבחינתי זה היה המשך, כן, זה לא כאילו, עכשיו, אני, כאילו אני חותך לאיזה מקום אחר. כל החיבור לדברים הדברים שאני גדלתי עליהם של כמו ארץ ישראל, כמו ארץ ישראל, ומה אתה עושה בשביל להביא את הגאולה, נקרא לזה ככה. אז זה מצאתי אצל הרב עוד יותר ועוד יותר ממה שהיה אצלי לפני כן. אז לא חתכתי למקום אחר. בסופו של דבר זה כאילו איזושהי סינתזה ולא ממש מהפכה. אני רואה שאני מדבר המון זמן, כן. כן, כן, זהו. לסיפור שלך, אם אתה זוכר, אז קראנו לו להמריא לאופקים חדשים. זאת אומרת, אתה מספר גם, זה מעניין, שהיה לך איזה ניצנים כאלה במשך השנים, עד שהגעת לרב, של איזשהו חיפוש, איזה משהו מעבר, ושהיית צמא לזה, זאת אומרת, הלימוד גמרא והספרי המוסר הקלאסיים של מרכז הרב וכו', זה לא הספיק לך, למרות שזה היה מאוד חשוב וזה בנה אותך, אבל כאילו קרה איזה משהו, אתה בעצם מתאר מהפכה גדולה ורחבה שבעצם קרתה באותם ימים, זאת אומרת, כמובן ש... זה גם קשור לרב יהושע שפירא ולאחיו הרב יציק ולאביהם זצ"ל ורב שטיינזלץ. יש איזה, קרה איזה משהו מעניין ביהדות, שפתאום אנשי המרכז הרב, אנשים דתיים לאומיים התחברו לחסידות, והיום זה ממש מהפכה. ממש מהפכה, זה כבר אפשר, אין סוף מה שאפשר לומר על זה. אבל זהו, אבל בעצם מה שיפה אצלכם, שאתם אנשים עם כלים. בעלי תשובה הם קצת פחות, הכלים שלהם לא משהו, אבל יש לכם כלים חזקים. הייתם כאילו, רואים שהחבר'ה של מרכז הרב, ישראל, ואתה, והרב איציק, בעצם הם אנשים שהם היו כלים טובים לרב, התלמידים מהשורה הראשונה, להעביר את המסרים האלה. זה מין איזה זיווג. ממש בין שמיים לארץ אפשר לומר, כי בעצם כל העניין של הדתי לאומית זה להשפיע בתוך המערכת, בתוך העשייה, בתוך ההתיישבות, בתוך הפוליטיקה, וחב"ד זה משהו אחר, זה כבר מיסטי יותר, זה כבר השפעה, כמובן שהם פועלים במציאות, אבל לא ממש ברור שהמשיח יבוא מהכנסת או משהו כזה. סתם, זה מאוד מעניין, תהליך מאוד מעניין, ותהליך משיחי ברור. אבל איך אתה בעצם המשכת אחר כך, זאת אומרת, אתה התקדמת, והתחלת להיכנס לפעילות כבר. עשית, ברוך השם, זכית לעשות כמה דברים יפים, עלונים גם כן, חוברות, מלכות ישראל, ברוך השם, אולי תספר משהו על זה, אולי נשמע איזה סיפור, או שניים ככה יפים עלי בפעילות הזאת. הכתיבה, האמת היא, אני חושב שבאמת לא הייתי כותב, בהתחלה לא הייתי כותב מנוסה בכלל. לא חשבתי שיש לי יכולת לכתוב. אני באמת חושב שאין לי כישרון במקור כל כך לכתוב. אבל מצאתי את עצמי כן כותב, כאילו לאט לאט, אני לא יודע לכם מה, כאילו נפלתי לתוך המשימות האלה של הכתיבה, עם, כאילו, זה בעצם עיקר מה שאני חושב שעיקר הקשר שלי עם הרב, בוודאי בשנים האחרונות, וזה שאני כותב את הדברים של הרב, מעבד אותם בכל מיני רמות. וזה היה, באמת, לא יודע, זה התרחש ככה לאט לאט. בהתחלה, יכול להיות שהדבר הראשון שזה היה, שהיינו אז מאוד שקועים בנושא הר הבית. בהתחלה, בשנים הראשונות של קבר יוסף, שאני הייתי בקבר יוסף, אז
מאוד חזק, גם כאילו היה הרב איציק והרב דודקביץ' שעסקו בזה, והרב שי ואני המשכנו גם לעסוק בזה, ואז אני כתבתי, זה עכשיו מתחיל כרגע כאילו לא בקשר ישיר עם הרב, אלא כתבנו, וגם אז בהתחלה נראה לי כאילו, יכול להיות שהרב איציק תמרן אותי, כמו שהוא יודע לתמרן, הוא אמר לי, הוא אמר לי, טוב, אז אתה, שלמדו את הסוגיות ההלכתיות, טוב, אז תכתוב על זה ספר. אז כאילו, הסתכלתי על זה, לכתוב ספר, מה, אני כותב ספר, מה? אבל בסדר, אז סיכמתי סוגיה אחת, סיכמתי עוד סוגיה, ובסוף נעשה ספר. בסוף פתאום נהיה ספר. ואז הרב נתן לנו הסכמה לספר, הסכמה יפה פייה שצריך ללמוד אותה, הסכמה לספר אל הר המור. ספר אל הר המור זה ספר שמברר את הלכות עלייה להר הבית. הרב כתב הסכמה. ואת ההסכמה כמובן הבאנו בראש הספר, ובעצם זה הייתה אולי פעם ראשונה שכאילו שלקחתי ממש דברים של הרב, כרגע שמתי את זה כמו שזה. אחר כך, אני מקווה שאני לא מבלבל בסדר העניינים, אבל כעבור, אחרי הוצאת הספר הזה, אל הר המור, אז הוצאנו ספר נוסף שנקרא אל גבעת הלבונה. נדמה לי שאתה עודד נתת עליו סקירה אחר כך בעיתון הצופה שהיה בזמנו. אתה זוכר? כן, הזכרתי משהו כזה, כן. אז אני אזכיר על מה כתבת. אז היה, שזה כאילו, יש ספר הלכתי, ויש ספר רעיוני יותר, על העיסוק בכלל בענייני המקדש והר הבית. ואז, כאילו משהו יותר סוגיות מקיפות כזה, גם הלכה וגם רעיוני. ואז, כשנתתי, הבאתי לרב את הטיוטות הראשונות, משהו כזה, והרב נתן, על זה, על גבי זה, הוא נתן כמה שיעורים. זה היה תקופה שהרב היה נוסע לתת שיעורים, היה לפעמים היה מסוגל לעשות סיבוב כזה ממש בכל הארץ. היה שכם, יריחו, ירושלים, לא זוכר מה היה אז בירושלים, שכם, יריחו, בת עין, מנוחה רחל, כולל מנוחה רחל בחברון. בעצם היו כמה וכמה נקודות שבהם הוא היה מסתובב, אפילו פעם היה איזה רעיון של מישהו שנקפיץ אותו ממקום למקום במסוק. ממש ככה, כמו שהיה הרב עובדיה, זכר צדיק לברכה. אז שהיו מביאים אותו ככה במסוק. אז באחד הסיבורים האלה, אז הרב נתן, בעצם הרב נתן איזושהי סדרה של שיעורים בנושא הר הבית והמקדש, שכאילו בעקבות, יש הרבה פעמים אנחנו רואים את זה, שמה שנקרא, אנחנו עושים העלאת מן, מה שנקרא בחסידות, כן, שאתה, אם אתה מתעסק באיזה נושא מסוים, אתה מביא את זה לרב, אז מוצא חן בעיני הרב, שאתה נכנס לזה, ואז כאילו, אתה אומר, אז הוא מעביר שיעור על הנושא, ואז הוא מקפיץ אותך בכמה רמות, ככה, פתאום נותן לתובנות חדשות לגמרי, כמובן על כל העניין, מבט חדש, אופקים חדשים, ואז בספר אל גבעת הלבונה בעצמו, בעצם הכנסנו מתוך הדברים של הרב. כאילו בכמה מקומות כתבנו, טוב, מי כאן ואילך זה מדברי הרב, מדברי מורי ורבי, ולמשל שם, יש שם איזה משהו כזה מאוד יפה, שהרב דיבר על על המושגים בחסידות של מה שנקרא פנימי וחיצון ועצמי. לדעתי, עודד, תחפש אצלך במגירות, שאתה כתבת על זה אחר כך סקירה, אז אתה לקחת את הנקודה הזאת, כתבת על זה סקירה בעיתון הצופה. שרגמת לנו. זה היה במקור ראשון, מקור ראשון, לא הצופה. לא, עוד לא היה מקור ראשון, זה היה הצופה. אתה בטוח? אני כתבתי בצופה סקירת עיתונות? אני חושב, אני לא חושב שהיה לי מקור ראשון טור כזה, אבל בסדר, אולי אני כבר... טוב, לא יודע. אוקיי, לא שומעים.
אז זה כבר היה, כאילו, זה עוד שלב. אחר כך, נדמה לי שמה שהיה אחר כך בעיקר, זה היה, לגבי הנושא של הכתיבה, זה היה שאני לקחתי מדי פעם, בישיבת עוד יוסף חי, אז היינו מוצאים, הייתה תקופה שהיינו מוצאים חוברות כאלה, היינו מוצאים חוברות, ועם מאמרים שונים, ואני כל פעם לקחתי איזה שיעור של הרב, וככה קצת איבדתי אותו, ושלחתי לרב לקבל הסכמה. הרב ככה כאילו נתן וכל כך, כל כך בקלות, כן, כאילו, באיזשהו שלב הרב אמר לי, טוב, בסדר, מה, אין בעיה, כאילו, מה שאתה עושה, תעשה, תכניס את זה. בעצם לפני כן כבר הייתה עבודה על מלכות ישראל, על הספרים של מלכות ישראל, שזה, שוב, הספרים האלה, אל הרמור בגבעת הלבונה, הרב לא חתום עליהם, כאילו, זה מוכנה שם הדברים של הרב, אבל היה את העבודה על הספרים של מלכות ישראל, ואז אני גויסתי לעניין, זה היה בתקופה שהיינו בישיבה ביריחו, גם. היה קבר יוסף, והיה ישיבה ביריחו, שאם כבר אנחנו מדברים, אז אני באמת רוצה לספר שאני ממש מכוח הרב, אנחנו מנסים גם לחדש את הלימוד ואת הנוכחות שם בכנסת שלום על ישראל ביריחו, שעכשיו בגלל התנאים של הסגר, אז זה בעיה, אבל בעיקרון יש שם, נכנסים, מדי פעם נכנסים לשם בכניסה, כאילו באישור צהל, ונכנסים ומחדשים שם את כל התורה והתפילה בשלום על ישראל ביריחו. טוב, זה בסוגריים, כן? אז שהיינו שם, בתקופה שהיינו שם, זה מדובר על שנת תפשין סמך, אז היה פרויקט כזה לקחת את המאמרים של מלכות ישראל, שבהתחלה הם היו בתור מאמרים מפוזרים, ולקבץ אותם לספרים. יש לנו עכשיו סדרה של שלושה כרכים של מלכות ישראל, ומשום מה זה הוטל עליי. אני, בעצם רוב החומר הוא כבר היה קיים. זה מאמרים שהיו קיימים, שחלקם זה מאמרים שהרב בעצמו כתב, חלקם מאמרים שתלמידים כתבו, והייתי צריך כאילו לסדר אותם, ולעבור עליהם, ולעשות מראה מקומות, ולהשלים. ופה ושם גם להשלים מאמרים. מאמרים בודדים שם אני כתבתי. ממש בודדים. ושם לא כתוב כל מאמר מי כתב. אז מי שרוצה שיחפש, שינסה להבין מי כתב ואיזה מאמר. זה מה שנקרא, זה השמטות. שהוחלט ששם אנחנו לא כותבים מי כתב. מי ערך את המאמרים, כל מאמר. וזה היה מלכות ישראל. המעניין הוא שאת שני הכרכים הראשוניים, יצאו בנדמה לי די סמוך אחד לשני, וכרך ג' של מלכות ישראל הוא חיכה אחרי זה עוד הרבה שנים, כי אז בדיוק היה בלגן של נטישת קבר יוסף ונטישת ישיבה ביריחו, והכל כאילו התבלגן אצלנו, וכל הכל נהפך להיות כזה תוהו ובוהו, כאוס כזה, העבודה נדחתה, אבל לא חושב, גם את זה הצלחנו להשלים. אז שם גם זה... זה כאילו הכניס אותי עוד יותר. לגבי אלונים, אתה הזכרת גם אלונים, אז באמת, זה, אני חושב שזה הסוג של פריצה, שבעצם בתפשין סמך א', אחרי העזיבה, אחרי נטישת קבר יוסף והישיבה ביריחו, בעצם מאז היה, אפשר להגיד מאז, למרות שחטפנו את המכה גדולה של חורבן הישיבה בקבר יוסף ביריחו, אז מצד שני, הייתה גם, זה נתן גם הפצה גדולה. למה? כי פשוט, כי זה היה ברור לחבורה, כל החבורה של התלמידים, שעכשיו כאילו כשאתה, נשתמש במושג של הרב, הרב מאוד אוהב את המושג הזה לא מקומי, כן, המושג הזה מפיזיקה. יש תופעה לא מקומית. אפשר להגיד, הרב ממש מת על זה. כאילו שאם יש משהו שאתה יכול להשפיע, בו זמנית, זה מה שזה בפיזיקה, כן? ששני חלקיקים בשני קצוות היקום משפיעים אחד על השני בו זמנית, אז תופעה לא מקומית,
אני כן, והרב בפירוש אמר את זה גם לנו, כאילו שגם כשנמצאים, אתה נמצא במקום מסוים, והשליחות שלך אפילו להיות במקום מסוים, כמו קבר יוסף וזה, אבל אנחנו צריכים להיות גם לא מקומיים. אז בפועל, שהמאבקים על קבר יוסף קצת הגיעו למבוי סתום, אז בעצם אמר, אז כאילו, אז אמרנו, טוב, אז מה השליחות? בסדר, השליחות, אתה צריך להיות עכשיו להפיץ, להפיץ, כאילו, איפה, תמיד אנחנו אומרים שמו שיוסף הצדיק, הוא תמיד, הוא אף פעם לא, הוא לא מקובע במה שהוא היה, במה שהוא עשה מקודם, כן? בהתחלה היה לו חלומות על מלכות, אחרי זה הוא מגיע לבית פוטיפר, הוא מצליח לבית פוטיפר, אחרי זה הוא מגיע לבית הסוהר, הוא מסתגל. נכון, הרב דיבר, היה בנפלאות האחרון על, על, על עם סגולה. אנחנו עם סגולה שהוא מסתגל. אתה נמצא במציאות מסוימת, טוב, אז יאללה, מה תעשה עכשיו? אתה תחשוב, טוב, נוסטלגיה, פעם הייתי עושה ככה, וזה, אנשים יכולים מנוסטלגיה להיקבר בעודם חיים. אז בקיצור, כל זה היה להסביר למה דווקא אחרי נטישת קבר יוסף היה איזה סוג של הוא פרצת. ואז הוחלט שאנחנו עושים אלון. אז אלוני שבת היו ממש בחיתולי, התופעה הזאת של אלוני שבת, אחרי זה הגיע לשיא וכנראה אחרי זה כבר ירדה, במיוחד בקורונה. התופעה הזאת אז התחילה. אני זוכר שאנחנו התחלנו ממש ביחד עם האלון של חנן פורת זיכרונו לברכה, מעט מן האור, ממש התחלנו ביחד. זה היה אלון להבה שאותנו כאילו היה חתום עליו שיבת עוד יוסף חי, בית יוסף להבה, כן, אימצנו מאוד את המותג הזה של האש שאנחנו אוהבים, בית יוסף להבה, וכך נקרא אלון, ואני מוניתי לעורך שלו, וזה כבר, כולנו יודעים מה זה עבודה של אלון, זה היה אלון שיוצא פעם בשבועיים, כמו שהיה אלון גלנאי בזמנו, פעם בשבועיים אלון, והוא יצא במשך שנתיים. אבל זה בעצם זה לעלות רמה גם בהפצה. היה אלון עם תפוצה רחבה, תפוצה של מה שנקרא תפוצת בתי כנסת בכל הארץ, וזה בעצם כאילו לקחת מסרים ולהצליח לכתוב אותם גם בצורה קצרה, גם בצורה יחסית עממית. תמיד אנחנו מבקרים את עצמנו שאנחנו לא מספיק עממיים, וזה נכון. אבל בכל זאת, מלאכת העיבוד הזה היא מלאכה מאוד מאוד חשובה. אז זה היה מבחינתי, אני ממש הרגשתי שזה נקודת ציון מאוד חשובה, האלון הזה, להבה, שגם שם, דרך אגב, שם, מי שהיה חתום על המאמרים זה שוב, זה לא היה מאמרים ישירים של הרב, מי שהיה חתום על המאמרים זה הרב איציק וישראל, אבל הכל היה כמובן מתוך בית המדרש הזה. זה כאילו נקודת ציון ככה מאוד, מאוד חשובה, ואני לא יודע עד כמה אני, בוא נגיד ככה, אני קופץ קצת הלאה, ובסופו של דבר היה כמה שנים טובות שהייתי רם, הייתי רם מן המניין, מלמד בעוד יוסף חי, ורם זה עבודה מאוד תובעני, כאילו, ואז, ותוך כדי זה הייתי גם כותב, כמו בחוברות של הישיבה וזה. ובשלב מסוים, אז הייתה לי התלבטות אם להמשיך, מה לעשות, להמשיך להיות רם, וגם קצת לכתוב, או לכתוב, ובעצם ההכרעה נפלה לטובת הכתיבה. ומאז, זה כבר כמה שנים טובות, שאני לא רם, ואז אני מקדיש לכתיבה, ובעצם אני, זה אמור להיות, מה שאני עושה. גם כאילו נקודה מבחינתי מאוד, נקודה אחת משמעותית זה הזוג הספרים של הממד הפנימי והזמן הפנימי. זה גם זה שני ספרים תאומים כאלה, שהייתה ממש, ממש הרגשתי סייעתא דשמיא, שמצליח, בעצם הממד הפנימי, שזה היה הספר הראשון, ונדמה לי שזה בסך הכל סדרה של שיעורים במשך שנה של הרב, שכל פעם לקחתי שיעור על פרשת שבוע, והפכתי את זה למאמר מעובד, בהתחלה זה היה גם אלון, קראנו לזה אלון נפלאות מתורתך,
ואחר כך כאילו זה היה, היה לי ברור שלא נהפוך את זה לספר, ושוב זה לקחת, לקחת ולעבד, לקחת משהו שאני מחליט. עכשיו לאט לאט אני עשיתי יותר ויותר חוצפן להחליט מה אני לוקח, מה אני שם ומה אני לא שם. את החוצפה הזאת, הרב אוהב מאוד את החוצפנים, כן, זה ידוע מה שישראל כתב בהקדמה של אחד הספרים, שהוא בבחינת חוצפית המתורגמן, כדי לתרגם, כדי להביא את הדברים של הרב, אנחנו צריכים להיות חצופים, אז יותר, אצל ישראל זה גם שהוא מביא הרבה מעצמו, אבל אני גם חצוף, אם הרב נותן לי הרימה של גימטריות, אז אני בוחר בפינצטה איזה גימטריה אני מביא, כדי לא להכניס לאנשים, זה ריבוי הגימטריות, יש אנשים שזה מפיל אותם, אז בממד הפנימי, אפשר לומר שבכל מאמר, כאילו הגימטריה שהיא ככה, אם יש איזה גימטריה שהיא בול בפוני ולא לא מדי מורכבת, אז אנחנו שמים אותה, מכניסים אותה ככה, בתור פרפראות, אבל לא, אז בקיצור, לאבד את זה, אני גם ראיתי, אני קיבלתי יחסית די הרבה תגובות, עודד אתה יודע בתור סופר, שאתה לפעמים אתה כותב אחרי הרבה זמן, פתאום איזה מישהו מגיעים לך, אז אתה אומר, או, כנראה שמישהו גם קורא את מה שאני כותב. זה עבודה, הרבה פעמים עבודה מאוד מתסכלת, שאתה כותב. נכון. יש פה אבל איזושהי... נכון, זה היום. עברו הרבה שנים מאז הניסיונות הראשונים להנגיש את הרב, להפוך אותו להיות אולי קצת יותר עממי, וכמו שאתה אומר, עדיין היום אנחנו נשמעים גבוהים מדי. השאלה אם זה מעבר למילים שאנחנו מניחים את הרעיונות של הרב, או שפשוט הרעיונות של הרב והרב עצמו לא יכול להיות מוגש בצורה עממית, והתסכול הוא חלק מובנה מהמהות שלנו, שלעולם לא נצליח לסגור את הפער הזה. וואי, זאת שאלה קשה מאוד. שאלת מיליון הדולר שאלת. אז בוא, תתחיל עם המאה דולר הראשונים, נראה לאן זה ייקח אותנו. קודם כל, אני לא יודע. אני לא יודע. אני חושב אבל שכל ניסיון הוא... בוא נגיד ככה, באמת יש משהו כאילו מובנה, בכלל, ככה אני מרגיש, משהו מובנה בשפלות, בכל תפיסת העולם שהרב משדר, שבסוף התכלית הידיעה שלא נדע, ואתה לא יודע, הרי עכשיו היה את המאמר הנפלא הזה של אדמור הזקן, שהרב לימד על זה שנתפס בנפלאות השבוע, הכותרת, שאלו איזה כותרת לתת, הכותרת שבסוף הוחלטה זה לא יודע כלום, כן? טוב, ממש, כן, אני אגלה לכם סודות מהמערכת של, הסודות מהמערכת של נפלאות, שהתייעל שאל איזה כותרת לתת, אז אני זרקתי ככה בצחוק כזה, לא יודע כלום. כן, מי שמכיר את ששרים את זה, לא יודע כלום, אז התייעל לקחת את זה בלתינות, שם את זה ככותרת, לא יודע כלום. יש משהו כזה, שם אומנם מדובר על זה שבענייני העולם, מה שנקרא רזי עולם, אז הקדוש ברוך הוא לא רוצה שתדע. אבל גם בתורה של הרב יש משהו כזה, שיש משהו שהוא חמקמק, וכאילו אתה לא יכול כאילו לתפוס אותו. וברגע שכאילו כל דבר ברגע שאתה תופס אותו ומסביר אותו, אז טוב, אז יש עוד משהו מעבר לזה. זה צד אחד של המטבע, אבל צד שני, לרב יש אמירות מאוד מאוד ברורות, סתם, מי אומר היום את האמירות הכי חזקות, שוב, אני תמיד נגרר לנושאים הפוליטיים, נעזוב רגע את ענייני הנפש והפרט, אבל כן, אני תמיד נגרר לנושאים הציבוריים. מי אומר היום את המסרים שהרבי בזמנו היה צועק על שלמות התורה, שלמות העם, שלמות האב? מי שאומר את המסרים האלה הכי, הכי ברור, זה הרב. מי אומר היום מהפכה רביעית? זה הרב אומר, זה דברים שהם קונקרטיים, כאילו זה לא, עם כל העומק שמלווה את זה,
כל דבר הוא יכול להיות מלווה ביוד כבב כה ובאצילות בריאה יצירה עשייה, אבל בסוף יש את זה גם, יש אמירה, אז את האמירה הזאת, אנחנו חייבים להביא אותה, חייבים להביא אותה לציבור, אלא מה, אתה אומר, הכוח של האמירה, זה בזה שיש לה רבדים כאלה עמוקים, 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 ואיך אתה מצליח להביא את זה בחבילה אחת, אתה גם שיהיה אמירה ברורה, וגם שהרבדים העמוקים, הם לא יהפכו אותך לאיזה מישהו שהוא נתפס כמו מיסטיקן, או סתם, לא יודע, משחק בגימטריו, נומרולוג, אני יודע איך זה נקרא, להבדי, להבדי. אז מה שאני רוצה להגיד, שאני אומר, כל אחד גם צריך לחשוב מה השליחות שלו. אז אני, ברור לי שהשליחות שלי ושל עוד, כל מי שעוסק בהפצה, בכתיבה וזה, זה אנחנו צריכים להתאמץ שוב ושוב ושוב, גם כדי להנגיש את הדברים. עכשיו זה צריך להיות, זה במקביל, כי יש גם, יש את המאמץ לבוא ולעבד את הדברים, ויש גם לשמור על הדברים, לא שמים בצד את הדברים העמוקים, זה במקביל. כל החומרים, במיוחד עכשיו עוסקים במכינים בעזרת השם את האתר שהוא ירכז את כל השיעורים של הרב במשך השנים וזה, כל החומרים יהיו שם ויהיו נגישים, אבל כדי, גם נקרא לזה, כדי לצות גם עוד אנשים, אז אני חייב להשליך חכות גם עם פתיונות קטנים, לא איפה שאני מדבר ככה, וצריך להצליח כמה זה, שוב בנפלאות הקודם, אז הרב אמר, משהו שלפי מה שזה בני המשפחה שאצל הרב פתחו באגרות קודש של הרב, והיה כתוב שם איזה מסר כזה שמה זה היה שצריך צריך לדבר עממי, כן, שהרב כתב למישהו צריך לכתוב עממי, אז אני אמרתי טוב, אז אני אנסה עוד יותר עממי, אז שבוע שעבר כתבתי מאמר שהוא כאילו הגדרתי אותו מאמר לנוער, חפשו אותו באתר גליני, נמצא שם, אמר לנוער על פרשת שמות, לא יודע, לפחות נוער אחד שנתתי לו לקרוא את זה, אז הוא אמר שזה מובן, זה באמת מאמר לנוער, אבל אני הרגשתי שאני קצת, אני לא כותב גם בסגנון שלי, גם יש גבול בכמה סגנונות, אדם אחד יכול לכתוב. יש, אולי אני אדבר משהו מהשטח, כן. עכשיו אנחנו יום חמישי בלילה, ליל שישי, אז כל יום שישי אני הולך בבוקר, ממש טיול שבועי נחמד, עם כל מיני עלונים, וכמובן עלוני נפלאות, ולפעמים התחדשות. ואני הולך עם העגלה שלי, יש איזשהו דוכן, לא רחוק ממחנה יהודה, הדוכן של יעקב עלונים. מעטים יודעים מה שמשפחה שלו, אבל כולם קוראים לו יעקב אלונים, יהודי שפשוט פותח שולחן כזה רחב, ושם את כל העלוני שבת, ובאים אליו, אני חושב שזה הפצת אלונים הכי גדולה בארץ, באים אליו גם גבאים, וגם בודדים, וגם משהו ממש, זה כמו מעדניה כזאת, מעדניה של אלונים, אז רק אני יכול לומר, כשהבאתי את התחדשות, אז הוא אומר לי, כן, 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 התלהב. ונפלאות, קצת הוא הרגיע אותי. זה לא נראה, תראה, נפלאות, הוא לא נראה כמו איזה אלון, אתה יודע, עם צבעים ופרשת שבוע, זה משהו שבבירור, זה משהו שצריך יותר לשבת עליו, וזה אנשים שיש להם כלים, זה לא דבר שהוא, אבל התחדשות זה משהו שהוא בהחלט יותר עממי, גם הצורה שלו, היא נראית מיישרת קו עם כל העלונים, זה לא בדיוק עלון, קצת חבל אולי שהתחדשות זה לא שבועי, אבל מי יודע מה יכול להיות. אם רוצים באמת לגעת בהרבה אנשים, אז אני חושב שהכיוון הוא שהתחדשות תהיה שבועי. לעניות דעתי, לא יודע אם זה, אולי אני, אתה בטח יודע, זה משהו אחר לגמרי, זה לא כבר, זה ראש אחר, זה כבר לא חודש טבת או חודש שבט, אלא זה כבר, זה גם, זה מאוד לא פשוט בהפצה של זה, אבל לדעתי מצד העניין יש לזה מקום. כן, לגבי התחדשות,
סתם לגבי התחדשות, אלון התחדשות שהזכרת, אז גם פה, עשו לי פה, איך נכנסתי לאלון התחדשות? עשו לי תרגיל, החברים. בהתחלה, ניר כתב את התחדשות. עכשיו, אני בפירוש אומר, אמרתי את זה גם לניר, שאני ממש למדתי מניר איך לכתוב. את ניר עם הכישרון המדהים שלו, והיכולת שלו לכתוב ככה בצורה מושכת וזה, אז אני ממש ניסיתי לחכות אותו, כדי לכתוב, שוב, כדי להצליח לכתוב גם לציבור רחב יותר, בפירוש אמרתי לו, אמרתי את זה לניר, כי אני לא מתחבא מאחורי זה, אז ניר כתב את, את ההתחלה של התחדשות, קודם כל, כל התחדשות זה בזכות יהודי אחד, אז בואו נגיד את זה, זה גדי שסל, שהוא ככה, הוא כאילו האבא של זה, ודוחף את זה כל השנים, ממש, כבר הרבה זמן, כן? אז ניר התחיל, אחרי זה איטיאל נכנס, ואז באיזשהו שלב, ביקשו ממני להיכנס, ואופס, נכנסתי, וזהו, ולא יצאתי. אז מה? לא יודע, בינתיים לא יצאתי, וכבר היה איזשהו שלב שאמרתי, טוב, חשבתי שזה מיצה את עצמו, אבל כנראה זה לא מיצה את עצמו, גם הכתיבה לחודשים, כאילו, כמה מחזורים יש על החודשים, כמה מחזורים של נושאים על החודשים. יש את חושי הנפש, שזה עוד ניר כתב, יש את השבטים, ויש את האותיות, ויש את המזל של כל חודש, ויש את כוחות הנפש, יש חושי הנפש ויש כוחות הנפש, ויש, עכשיו אני עוד מעט מסיים, בעזרת השם, את הסבב שמדבר על הקבלה למידות הרחמים, לדגים למידות הרחמים. ובקיצור זה ממשיך וממשיך, כל פעם אני אומר, טוב, נגיע לזה, אז אולי נעצור, בינתיים זה ממשיך, וכבר באיזשהו שלב חשבנו שצריך לעשות מזה ספר, הבעיה היא עכשיו שזה לא נכנס בכרך אחד, כבר זה תמיד בעיה, אני לא יודע מה לעשות, אולי למישהו יהיה עצה טובה מה לעשות עם החומר הזה של ההתחדשות, שלדעתי זה כן חומר מתאים לספר, לא כל דבר יכול להיות ספר, אבל... היה גם התמקדות בצדיק. נכון, נכון, זה כן, נכון, בצדיק. כן, במשך שנה שלמה, אולי אפילו יותר, אז כל חודש כתבנו על צדיק, אם כבר סיפור, אז הנה, אנחנו חייבים סיפורי צדיקים, אנחנו בחודש שבט, לחיים לחיים, יורצייט של רבי זושה, אותו יגן עלינו. אמן. חודש שבט, שהרב תמיד אומר, אוהב להזכיר שחודש שבט זה חודש של צדיקים, קודם כל יש המון יורצייטים, נתחיל ברבי זושה ואחרי זה הרבה הרבה יורצייטים, עכשיו באופן אישי, אחותי השם יקום דמה, נהרגה בהי שבט, תפשין נון הי, ככה יש לנו גם במשפוך יורצייט, ככה קרוב קרוב, והאות של שבט זה אות צדי, זה התקשרות לצדי, בקיצור יש הרבה הרבה דיבורים סביב העניין, אז שכתבתי את הסדרה הזאת על הצדיקים, בעצם זה דומה קצת למה שיש היום, הפינה הזאת שיש בנפלאות, אז בנפלאות זה כאילו מקוצץ כזה, מאוד מתומצד, ואני מקווה לראות שיפתחו את זה ככה בצורה יותר יפה, אז זה לא פשוט לכתוב, לנסות להקיף דמות כזאת, אתה צריך לכתוב מאמר על הבעל שם טוב, בסיבן, כתבתי מאמר, מה תכתוב במאמר אחד על הבעל שם טוב? כאילו, אתה לא יודע מאיפה להתחיל, כאילו, אתה יכול להגיד טוב, צריך רק סיפור אחד, אבל אתה רוצה מאמר שהוא קצת מקיף, אם זה הפינה באלון, אתה יכול לתת איזה משהו נקודתי, אבל מאמר הוא צריך לתת איזשהו מבט כזה, לא תמיד זה קל, כאילו בדרך כלל לקחתי מה שנקרא מהפרצוף סיפורים של הרב, וככה עשיתי איזה מיקס כזה, אז בקיצור, אז שכתבתי על הבעל שם טוב, כתבתי על הבעל שם טוב, ואז בשלב מסוים היה, הרגשתי, אני בדרך כלל, אני לא בן אדם מסתיקן, ולא רחוק מכל מיני דברים כאלה, אבל לא חוויות וחלומות, וזה לא, לא בדיוק, לא כוס התה שלי, כאילו אני מחזיק את עצמי כרציונלי, אבל הייתה לי תחושה ממש חזקה ממש, כאילו באיזשהו שלב בכתיבה,
כאילו, שאני נמצא כאילו עם הבעל שם טוב, או שהבעל שם טוב איתי, לא יודע, כאילו, אתה יודע, לפעמים, לפעמים שאתה כותב, אתה יכול לכתוב טכני, ולפעמים אתה מרגיש שאתה חייב, אתה חייב, אתה חייב כאילו איזו תחושה שכתבת, שבאמת הצלחת להעביר את הדברים. זה לא תמיד, לכתוב זה לא קל, לפעמים אתה יושב, טוב, עכשיו, כל מי שעוסק בכתיבה, אתה יושב לפעמים שעות מול המחשב, אתה כותב ומוחק, כותב ומוחק, זאת אומרת, זה לא זה, זה צריך... אז בקיצור, אז שכתבתי על בעל שם טוב, באיזשהו שלב בכתיבה, הרגשתי תחושה ממש חזקה, כאילו ממש גרם לי להתרגשות עצומה ממש, שאני כאילו מרגיש עם הבעל שם טוב. אז אמרתי, שאלתי את הרב, אמרתי לו, מה... כאילו, אולי זה דמיונות. אז מה הרב ענה לי? הרב ענה, ברור, במקום מחשבתו של אדם, שם הוא נמצא. שזה הבעל שם טוב אמר, כן? אז כאילו, אם חשבת באמת, התקשרת לבעל שם טוב, באמת היית שם. כאילו, אז אני אמנם לא יצאתי אף פעם מארצנו הקדושה, ולא הייתי בציון לבעל שם טוב, אבל אני אומר שפעם אחת הייתי בציון לבעל שם טוב. זה מה שהרב אמר לי, ואני הרגשתי ככה, מבחינתי, הייתי אצל הבעל שם טוב. אז אגב, העלונים של להבה ושל נפלאות מתורתך הם קיימים באיזשהו מקום? יש איזשהו ארכיון שזה נגיש, אפשר לקרוא אותם? אני חושב שכל החומר של העלונים של להבה הוא נמצא באתר של ישיבת עוד יוסף חי. וגם מי שרוצה שיבקש ממני, אצלי זה אמור להיות מרוכז, יש שם פנינים, דרך אגב, משם למשל, ישראל אריאל כתב שם פינה כאילו שבועית על הפרשה, ואחרי זה בעצם הגיע לספר שהוא הוציא אחרי זה מן הפרדס, התגלגל, והיה שם גם מאמרים של הרב איציק ושלי, זה נמצא באיזשהו מקום, נפלאות מתורתך, זה נמצא באיזשהו בארכיון של גל עיניי, זה נמצא, אבל הרוב בעצם נכנס אחרי זה לממד הפנימי, לא הכל, הרוב נכנס לממד הפנימי, ויש עוד, אני עד היום מתלבט, שיש חומר, האם לעשות הממד הפנימי חלק ב', זאת אומרת, לעשות עוד סבב כזה על הפרשות, כי, אני לא יודע, כי, למה? כי לפעמים אתה יודע, לפעמים מנסה לשחזר הצלחה, לא תמיד אתה יכול... זה נחשב הצלחה, כן, וברוך השם, הספר הזה, אני חושב שהוא גם יחסית מהספרים שלנו, נמכר טוב. זאת אומרת, אני יודע שאנשים קונים אותו, ואני תמיד אוהב לתת אותו מתנות, גם לאנשים שלא מכירים, אז את הממד הפנימי. אז בקיצור, אם יהיה, אם יוחלט שנוציא הממד הפנימי חלק ב', אז יש גם סבב, על רוב הפרשות יש גם סבב שני. אבל... אולי נדבר עכשיו, רב יוסי, אולי נדבר על עוד פעילות שלך חשובה, שאתה מהיוזמים או מהמובילים שלה, של סיבוב שערים. איך זה נולד, איך זה מתגלגל במשך השנים, זה משהו בשטח, נכון. נדמה לי, לגמרי. גם בתחילת הקורונה, כן, נדמה לי שגם בתקופת הקורונה היה איזה סיבוב אחד. יותר מאחד. יותר מאחד. בוא ספר לנו. אז קודם כל, הסיבוב שערים זה גם זה פרויקט שעשיית הדשמיה בו היא מופלאה ממש. אז גם את הקרדיט לרעיון זה לנרי האופן, כנראה שלא דיברתם איתו על זה, כי כנראה... דיברנו. טוב, לא הספקתי לראות את הרעיון איתו. אז הקרדיט לרעיון הוא נריה. ואנחנו בעצם היום שלושה אנשים ששלושתם... תלמידים הקרובים של הרב שבעצם מפעילים את זה. כאילו, יש עוד כמובן, אבל כאילו השלושה שזה נמצא עלינו, זה נריה ובועז יעקבי ואני, וזה כבר 19 שנה. 19 שנה שהוא בעיקרון מדי חודש בחודשו, והיה... שוב, כאילו, הרעיון בגדול הוא לחבר את האנשים למושג הזה של, כמו שאומרים בצבא, מה שלא נכנס דרך הראש, ייכנס דרך הרגליים.
כאילו אתה לא, זה שאתה, שנושא המקדש וזה, אתה לומד ומתפלל, זה משהו אחד, אבל אם אתה תורח להגיע ואתה תורח לעשות, להראות את הקשר, זה משהו אחד. הדבר השני החשוב זה שזה אירוע ציבורי, זאת אומרת, זה לא רק פלוני ואלמוני, אלא באים הרבה אנשים. ומההתחלה ראינו ממש, כאילו, סייעת הדשמיים מאוד גדולה, שזה איזה מספר המשתתפים היה מעל ומעבר למה שציפינו, והיו אירועים ממש, ממש גדולים, נגיד, בשנים רגילות, אז בראש חודש אדר, ראש חודש אב בדרך כלל, היו אירועים שממש אלפים, אלפים באירוע אחד. היו אירועים של 3,000, ו-4,000, ו-5,000, וגם יותר, היו יוצאי דופן. אבל היה אירועים שבבת אחת אלפי אנשים, יש איזו עוצמה אדירה. עכשיו, אם אני אתאר את זה, זה סתם בזבוז לתאר את זה. אני אומר, אנשים רוצים שיבואו. אלא מה, באמת הקורונה היא טרפה את הקלפים. דרך אגב, הבאנו את הרב יותר מפעם אחת, אבל פעם אחת אני זוכר שהבאנו את הרב, זאת אומרת, הייתה תקופה שהיינו מביאים דמויות. כמובן שהיה חשוב לנו להביא את הרב. זה לא קל, כי זה לא אירוע שבו אתה יכול לשבת ולתת דרשות. זה לא אירוע של דרשות, זה אירוע זורם כזה. אנשים באים, מתלהבים, יש שירים, אנחנו אומרים קצת דברי תורה מאוד ממוקדים פה בשעה. אז אתה יודע, להטריח את הרב לבוא, ובסוף לתת לו את המיקרופון לחמש דקות, אז אתה מרגיש לא נעים. אבל הבאנו את הרב יותר מפעם אחת, אני חושב, הרב דיבר, אני מקווה שזה רשום באיזשהו מקום, היה דיבר דברים מאוד ככה חזקים. וזהו, אבל מתחילת הקורונה, אז פשוט בהתחלה היו כמה אירועים שהתבטלו לגמרי, ואחר כך היה רצף של אירועים שאישרו לנו לעשות, להביא 20 אנשים. אז אמרנו, עכשיו, מה זה 20 אנשים? פעם, כאילו, פחות מ-200 אנחנו לא זזים, כאילו, מה זה 20? זה לא, כאילו, אתה מאבד את כל העוצמה של האירוע, את כל האפקט שלו. אבל החלטנו שאנחנו עושים גם ככה, כדי לשמור על הגחלת. גם מבחינה, מי שמכיר קצת את השטח, אז אם אתה חצי שנה, שנה, אתה לא תהיה, אז אחרי זה כל האישורים הביטחוניים פתאום ייעלמו להם, ואתה תצטרך להמציא אותם מחדש, זה אסור, אתה לא יכול לשמוט כזה דבר, אז לכן אנחנו מחזיקים את זה בשיניים, ומביאים 20 אנשים, ומביאים את מערכת ההדברה, מי שמכיר, כדי שזה יהיה, יקבל את אותה, זה, עושים את האירוע הזה, גם בחודש הקודם עשינו את זה, אתמול, או היום, או אתמול, היה אמור להיות אירוע, אבל עכשיו, זה, גם זה לא התאפשר, אבל בעיקרון היו, ברוב התקופה של הקורונה, אז היו אירועים כאלה קטנים, אני מאוד מאוד מקווה שראש חודש אדר, אנחנו כבר נוכל לחזור, אף אחד לא יודע, וכן, אי הוודאות פה מושלת בכיפה, אבל אני מאוד מקווה, יש, לאירוע הזה יש עוצמה, זה גם אירוע כמו שקשור גם ליוזמות הציבוריות והפוליטיות השונות של אנה, של התלמידים הקשורים לרב, שאנחנו מאוד רוצים לחבר בין המגזרים. וגם, האירוע הזה, הוא מחבר, כי הוא לא, הוא מאוד מאוד משתדלים שהוא לא יהיה מזוהה עם מגזר מסוים. יכול להיות שבפועל רוב האנשים מגיעים, אולי, זה לא אירוע של ה של הציבור הדתי-לאומי, ולא אירוע של הציבור החרדי, זה אירוע כללי, הוא אמור להיות כללי. לפעמים רואים את זה מאוד יפה במשתתפים, שככה כיפות מכל הסוגים, וגם אנשים יהודים מסורתיים, ככה שמגדירים את עצמם, גם באים במאוד מאוד מתלהבים. הייתה אישה אחת, אישה בכירה בתקשורת, לא אגיד כרגע יותר מזה, אישה בכירה בתקשורת שלא מאמין שבחיים, סתם ככה ביום יום היא מגדירה את עצמה כאישה דתית, לא, בטח לא מסתכלים עליה ככה, שהיא רצתה לעשות, לסקר, לעשות כתבה על האירוע. אז בהתחלה אנחנו קצת חוששים מכל מיני כאלה שאולי יבואו, ואולי מה הם רוצים לאחד אליי, לתאר אותנו עם קרניים, ושאנחנו
תמיד יכולים סתם להרוס. אז קצת ניסינו להתחמק ממנה, אבל היא התעקשה לבוא. ואישה, היא הלכה במשך כל האירוע, כל סיבוב שערים, היא הלכה וזלגו לה דמעות מהעיניים כל הזמן. כאילו מהעוצמה של בעיקר של המקום, ואני לא יודע, זה כאילו זה עשה לה משהו. כשאתה רואה אנשים כאלה, אז זה חוזר אליך בפידבק, כן? כי אנחנו כאילו כבר רגילים, בסדר, נו, אתה בא, מתפלל מול שערי הבית, אתה כבר רגיל. אבל זה אירוע של התחדשות, זה מחזיר אותי דרך אגב להתחדשות. כי זה יוצא שההתחדשות הזאת, כל חודש, כל ראש חודש, זה משהו חזק מאוד. קשור לזה שעוסקים בתכנים של החודש, רק עכשיו פתאום אני מחבר בין הדברים, שכל הזמן עוסקים בזה שכל חודש יש לו איזה משהו משלו, אז עכשיו אתה יכול לבוא כל ראש חודש, לאותו מקום אתה עושה, אתה אומר כאילו, מתפלל את אותם תפילות, אבל זה עכשיו חודש אחר, וזה עניין אחר. כל זה ניזון, אנחנו מאוד מרגישים שזה ניזון מהכוח, מהעוצמה של הרב, אנחנו גם משתדלים ככה, לדווח לרב, לשתף אותו. בקיצור, אני מקווה מאוד שזה יחזור ככה לעזרת השם, זה חייב לחזור, זה יחזור בגדול הרבה יותר. אגב, אפרופו התחדשות, השאלה קצת אישית, אתה התחדשת בשם המשפחה. בדרך כלל יש איזשהו סיפור מאחורי מישהו שמחליף את שם המשפחה שלו, אז אולי תשתף אותנו, כי בכל זאת אתה נסעת על גבך שם המשפחה עם איזה איכס. אז כן, בסדר. יש אנשים שמחליפים שם משפחה, כאילו מתביישים במה שהיה מקודם. אני חס ושלום, לכן הרבה פעמים שאני מציג את עצמי, אז אני אומר, אני שמי יוסי פלי, ואני הבן של הרב מנחם פליקס. כאילו, אני אומר את זה לפעמים בנשימה אחת, כן? אני גאה להיות הבן של ההורים שלי שהפיעו, ואלא מה, שבעצם כשהייתי ילד, אז אבא שלי תמיד אמר לילדים, אתם, שתהיו גדולים, תעברתו את השם. כאילו, הנטייה הזאת של למצוא שם עברי, וזה וזה. אז בעצם אבא שלי הכניס לי לראש את זה, אז אני אשם. ואז אני הבכור, אז אני הראשון שכאילו יצא לי לעשות את זה. בסוף רק אני במשפחה עשיתי את זה. ואז חיפשתי שם, חיפשנו, אשתי ואני, חיפשנו שם עם משמעות, עם צליל דומה קודם כל. העדפנו שיש שם עם צליל דומה, אז היה לנו כמה אפשרויות. וזהו, בסוף מצאנו את השם הזה, פלי, שהוא שם נחמד, כי תמיד אפשר להגיד למה זה נשאר לשמי, והוא פלי. אז יש את הפסוק הזה שהוא מוכן. וזהו, עכשיו כבר זה נדבק. אבל אני כל הזמן חשוב לי לציין שאני פליקס. אני פליקס במקור, ואני לא מתבייש בפליקס הזה במאומה. אוקיי. עוד שאלה קצת על השם. אולי הפליקס, הפלי הזה. מה? עוד שאלה קשורה לשטח הפרטי שלך, זה אתה דיברת קודם על הקושי להנגיש את הרב בכתיבה, ויש קשר מדהים, קשר ברית, קשר מיסטי כמעט בין הרב ליצהר. עכשיו גם את יצהר, קשה להנגיש לציבוריות, יצהר אנדרדוג, אם נגיד ביצהר מוציאים איזה, קצת את האוויר מאיזה רכב של צהל, אז יש עליהום של כל המדינה, זה מקום שאפשר לבוא ולסגור שם הישיבה, נדמה לי לשנה שלמה אם אני לא טועה. איך חיים עם התחושה הזאת שאתה כל הזמן תחת אש, אתה לא יכול לשווק את ה... צדדים היפים שיש ביצהר, והיא כל הזמן צריכה להתמודד עם עניינים של תדמית. נכון. נכון שזה זה, זה, זה לא קל, לפעמים זה יוצר בעיות, וצריך נשימה עמוקה. יש באמת אנשים אולי להרבה אנשים זה לא מתאים. כאילו אתה נמצא במקום שאתה
שדברים עליך בחדשות כל הזמן וזה, ומצרים לך תדמית כזאת וכזאת, אז זה באמת, באמת לא נעים, ויש אנשים שזה מאמיס עליהם יותר מדי, והם לא יכולים. אתה חייב קצת להיות, להיות מסוגל קצת להתנתק, והנה, פה מי כתב? דרך החסידים לא נשים לב. אלעזר, אתה כתבת. כן, אלעזר. כן. נכון, הרבה פעמים זה ככה, לפעמים אני מדבר עם איזה מישהו, חבר או קרוב משפחה, אומר לי, מה כתבו עליכם בחדשות, וזה וזה, מה זה בלגן? אמרתי לו, תאמין לי, אני לא יודע שום דבר, באמת אני לא יודע שום דבר. יכול להיות שקרה איזה משהו, כן, כמו שאתה אומר, מישהו עשה, מישהו אולי עשה משהו באיזשהו פינה, ומיד מישהו דאג שזה יהיה בכותרות, ואני יושב בבית, ואני מרגיש מצוין, אני לא יודע מה אני, אם אני מסתכל בחדשות כל רגע, אז אנשים מספרים לי מה קורה בחדשות, בסדר שיוברים, כאילו אם אתה, הרי יש דברים שהם תופסים בכותרת ראשית, ואחרי זה, אתה נושם עמוק יום יומיים, נעלמו, והיו כלא היו. ויש אנשים שהם, מישהו שהוא חיית חדשות, שהם כל כך נבהלים מה... קודם כל צריך להוריד את הבעלה הזאת. אני זוכר, על עצמי אני אומר, שעברתי תהליך גמילה מחדשות, אני אתאר לעצמי שיש הרבה אנשים כאלה, אני זוכר את השלב שהייתי, שאנשים היו שומעים חדשות, כל שעה, במבזק חצי. כן? לא לפספס את המבזק חצי. עכשיו, מה אומרים? מה התחדש בחצי שעה הזו? בקושי עברו 30 דקות. מה עבר? רבותיי, מבזק חצי, 30 דקות עברו מהפעם הקודמת. זה מה שיש לכם להגיד. אז באיזשהו שלב נגמלתי מהרדיו, ואז אתה... עכשיו, אני לא אומר שצריך לדלזל בכלל בזה, אבל אתה חייב קצת מבט זה, מבט רגוע כזה, שאתה אומר, יש המון גלים שהם עוברים. כן, דורון, אבל התרדו אותי כמה לפני מהדורה של 12, אני לא מתקן את דורון. אני בהתוועדות, אני יודע שלא מסתכלים בשעון. נכון. אבל אתם תחליטו, כן. נשמע, אף פעם מתוועד ביצהר במשך 8 שעות רצופות, נכון? בסוכות, לפני 10 שנים. בסוכות, בסוכה של הישיבה, יאהב, התוועד, והתוועד, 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 ובסוף הלכנו לשחרי. זה היה. אולי צריך לקבל את זה, באמת משהו שאל רבוי שאת העניין הזה של להיות אאוטסיידר, להיות כאילו אנדרדוג, היצר, וזה לא רק זה, גם העניין של הרב במובן מסוים, זה, אתה יודע, להיות אנדרדוג, זה פשוט צריך להשלים עם זה, שאם אתה רוצה מחפש משהו יותר פנימי, יותר אמיתי, יש לזה מחיר. אין מה לעשות. אם אתה חי באלמה דשיקרה, אתה חייב שלם על זה מחיר. אתה פחות פופולרי, פחות נפוץ. זה ככה זה עובד. כאילו, יש איזשהו איזון כזה גדול במציאות, שאתה לא יכול להרוויח את כל העולמות. גם להיות פופולרי, וגם להיות אמיתי, וגם להיות עמוק, אתה משהו צריך להפסיד. הגאולה זה בעצם שהכל יתחבר, ויהיה כן אפשר להיות גם איכותי וגם להיות נפוץ, אבל כנראה שזה לא פשוט בכלל להגיע לכמות, לחבר את הכמות והאיכות. וזה עדיין לא פשוט, כי אני חושב שמי שעכשיו שמע את הרב יוסי מדבר, אז זה נשמע כאילו קצת לייט. אבל בכל זאת אנחנו יודעים, סגרו שם ישיבה לשנה שלמה, זוכרים את הסיפור של הטייזר, של בועז אלבר, עכשיו הרסו לאריה ברמסון את הבית שלו, ועוד כל מיני מקרים. זה לא דברים פשוטים. שאנחנו מדברים, כן, שאנחנו מדברים פה, מי שלא יודע, גבעת קומי אורי ביצהר, היא תפוסה, היא שטח צבאי, יושבים על האנשים ככה, צורה נוראית, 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 אנחנו פושעים, אנחנו פושעים שאנחנו לא עושים שום דבר. סגור סוגריים. אבל... באמת, אני חושב, כן, כמו שעודד אמר, לפעמים אתה, לפעמים אתה אומר, אי אפשר לתפוס את הכל ביחד, ואני גם מרגיש שלפעמים יש מה שנקרא, כמו בזבוז האוצרות, זאת אומרת, לפעמים יש משהו שאתה יכול לפתח לעצמך בצדק, אתה יכול לעסוק בדברים מאוד יפים, וזה, ופתאום קורה משהו,
שהוא לא יכול להשאיר אותך מנגד, אתה חייב להגיד איזו אמירה קיצונית, ואתה צריך להיות מוכן ללכת על זה. עכשיו, אני טיפה הרגשתי את זה, היה לי טיפה התלבטות, עכשיו, בכל הסיפור של אהוביה סנדק, זכרונו לברכה. אז, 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 מה זה, איזה התלבטות? כאילו, החבר'ה עשו ועושים הרבה פעילות, סביב העניין הזה, במאבק ציבורי, אני קצת טיפה תרמתי את חלקי למאבק הציבורי, אז הייתי, מי שראה, עשו איזה מכתב רבנים עם קשת, קשת מאוד רחבה של רבנים, בנושא הזה, אז טיפה התעסקתי בזה, והרגשתי שהייתה לי התלבטות קטנה, לפני שאני מכניס את עצמי לזה, שאמרתי לעצמי כאילו, וואלה, עכשיו לא, כאילו לא מתאים לי עכשיו, לבוא, אני עכשיו פונה ל-100 רבנים, אני אומר להם, תשמעו, כך וכך הסיפור, בואו נכתוב מכתב לך, כאילו, עוד פעם, אני מכניס את עצמי לאיזה פינה, שאני לא יודע איך היא נתפסת, וזה, אני עכשיו עסוק בהפצה של דברים מחויכים, וזה וזה, טיפה הרגשתי ככה, ואז מיד, כאילו, מיד אמרתי לעצמי, חס ושלום, כאילו, אסור, אסור לה, זה לא, זה בדיוק לא תעמוד על דם רעך, בגלל שיש לך את מפחד משיקולי תדמית וזה. אגב, בסוף מי שחושש, אז בסוף מה שהוא חושש זה מגיע אליו, ומי שהולך בתמימות, אז גם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא עוזר לו. כאילו דווקא בסיפור הזה, בסוף אנחנו, אני לא, הצלחנו לחבר באמת הרבה אנשים מכל מיני קצוות למחאה המוצדקת הזאת, על העוול הנורא הזה. בעצם תהליך שלם של רדיפה, טוב. אני רוצה להיות, אמרת, דיברת קצת על חוצפה, שהרב רואה חוצפה, ואני רוצה להיות חוצפן קצת עכשיו. אני אשאל אותך שאלה קצת קשה, אתה הזכרת את היורצייט של אחותך, השם יקום דמה, שיהיה ביום ראשון הקרוב. אני רוצה לשאול מה זה עושה לבן אדם, שהוא צריך לשאת על הכתפיים שלו, כזאת טרגדיה, בן אדם יכול להיות שמח בכלל עד הסוף, העצב נכנס לתוך החיים, זה משנה את הבן אדם, איך מנהלים בכלל סיפור כזה? כן, היורצייט ביום שני, בה' בשבט. שני. כן, יום שני. גם היורצייט של השפת אמת, ה' בשבט. במסגרת היורצייטים. אז קודם כל, כל אחד במוקדם או במאוחר, כל אחד בעולמנו, עד שנגיע לתחיית המתים, אז כל אחד חווה בקרבתו, בסוף, איזשהו אובדן. אם זה אחרי 120 של הדור הקודם וכו'. זה נכון שפה זה לא משהו בדרך הטבע, זה מכה חזקה מאוד. כמובן שזה ודאי שזה משפיע על הבן אדם. סתם אני יכול להעיד על עצמי שאני בטוח שמאז הסיפור הזה אז אני יותר רגיש. סתם, כאילו, פתאום יש לך רגישות, פתאום אתה, בוא נגיד ככה, נגיד, פתאום אתה יודע מה זה לבכות, כן, לפני כן אתה משחק אותה גבר, אתה זה, כאילו, אנחנו לא מהבכיינים. פתאום אתה רואה שזה, וגם יש הרבה דברים שהם עושים דז'ה-וו, אחרי זה אתה שומע על דברים אחרים, אז כאילו זה כבר, העצב הזה הוא רגיש, זה איזושהי רגישות, קודם כל ברמת הרגישות, וכאילו להגיד, לקרוא לזה מסע של אחריות, זה לא, אני לא יודע אם לקרוא לזה מסע של אחריות, אבל זה, בוא נגיד ככה, אני חושב שזה הופך את החיים ליותר משמעותי. אם אתה באמת, זה שיש ברקע את הנציגים האלה שלנו בעולם האמת, אז זה הופך את החיים למאוד מאוד טעונים ובעלי משמעות, יכולים להיות בעלי משמעות. זהו, אז אני מרגיש כאילו הרבה דברים שאני באופן אישי, שאני עושה, אז אני מרגיש ככה שזה מכוח העניין הזה.
יש הרבה פעילות, כמו שהזכרתי מקודם, את הפעילות של הסיבוב שערים, עניינים שקשורים להר הבית, שבפירוש עשינו את זה, הקדשנו את זה לזכר אחותי, השם ייקום דמה. תראה, מי שבאמת זה קשה לו הכי הרבה, זה אי אפשר, אין כזה דבר, אני לא יודע אם יש כזה כאב, כמו הכאב של הורים שמעבדים את הבן או הבת שלהם, וזה שלא נדע מצרות, אבל זה לא אני, זה אחותי שמקום דמה, יש לי נציגה טובה למעלה. יש סתם, אני באמת, זה נושא מאוד עמוק וחולק, בכלל טוב ורע שיש בחיים, כתוב יוצר אור ובורא חושך. אז באמת החושך הוא בעולם הבריאה, הוא יותר גבוה מהאור. ובאמת אתה שם לב שהאור הוא יותר שטחי, והחושך הוא עמוק, יש בו עומק. למשל, שים לב להבדל בין יום הזיכרון ליום העצמאות. יום הזיכרון זה שירים נוגעים ללב, שירים שאפשר לבכות איתם, שירים שהם, אתה יודע, נוגעים בנשמה. ויש יום העצמאות, אתה יודע, שירים כאלה יופי, אתה יודע, כל מיני כאלה, קפיצות כאלה, וכל מיני תרועת הפסטיבלים וכל הדברים הבאמת הרבה יותר שטחים. יש דווקא ברעש עומק הרבה יותר גדול. זאת אומרת, כמובן שאנחנו רוצים שיהיה רק טוב ונחמד, וזה יגיע יום אחד. יום אחד באמת יכול להיות טוב ונחמד. אבל בינתיים הרע הוא מעורר. באמת הרע זה אותי עורר. בפירושים השונים, נכון, יש לרע איזה פרצוף של פירושים על הביטוי הזה, הרע כיסא לטוב, של הבעל שם טוב. אז חלק מהפירושים זה שהרע הוא מדגיש את הטוב. כאילו עושה, כמו שאתה אמרת, שזה עושה עומק. אם יש ציור שאתה שם בו צלליות, אז זה ממד עומק בציור. אתה חייב אחד צללי, אחד צל. אם יש אנשים בלי צל, אנשים בלי צל, אנשים רק מוארים, אז הם משעממים, לא? אז אצלנו הצללי, אנחנו יודעים שהקדוש ברוך הוא יכול לעשות את החיים העניינים גם בלי צרות, אבל לצערנו הצרות הן מכניסות המון משמעות למה שאנחנו עושים. בכלל כאילו כל ההיסטוריה של החבורה של קבר יוסף היא היסטוריה שהיא עם המון המון עוצמות כאלה. תמיד אנחנו אוהבים לדבר על לעסוק בעניינה של שכם, שיש שם ברכה וכללה וקיצוניות כזאת שהיא עם המון עוצמות, כמו קצת קיצוניות של עולם התור. באמת, אירו כאן, שגם הטוב יכול להיות עם עומק, אז ודאי שכן, אבל דווקא עומק שלו הוא בגלל שיכול להיות רע. זאת אומרת, אם הכל היה רק נחמד כזה, אז לא היה לזה שום משמעות. לא היה לזה שום משמעות אם הכל היה נחמד. זה היה, אם נניח כל הילדים שלנו היו, כולם היו מתחתנים ומביאים ילדים, ולא היה שום צרות בעולם. אז לא היה, זה המזל טוב, הוא לא היה מזל טוב, זה לא היה כלום. דווקא בגלל שיש רע משמעות לטוב. עכשיו השאלה הגדולה זה מה היא לעתיד לבוא. לעתיד לבוא לכאורה היא רק טוב ועוד יותר טוב. אז יש איזה חשש כזה, שהעולם יהיה מאוד משעמם. איך נסתדר בלי הרע? שאלתי את הרב, אם העולם יהיה משעמם לעתיד לבוא, כאילו, הכל יהיה נחמד ולא יהיה כלום, כאילו, כולנו נהיה חכמים, וכל היום אנחנו, אני יודע, מפלפל בחוכמה ובגימטריות והכל, ונראה משמעות בכל דבר, אז הוא אומר, אל תדאג, הוא צריך לקומר, אל תדאג, יהיה מעניין מאוד, יהיה הרבה אקשנת פחד, כאילו. נכון, אבל קודם כל צריך לומר, כמו שכתבו פה, לא צריך לעשות רומנטיקה מצרות, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, מויכל טוידס, כמו שאומרים, מויכל צורס, אנחנו לא צריכים את הצרות שלך, אנחנו נסתדר גם בלי הצרות, זה מה שמשה רבנו אומר, למה ראות על העם הזה? אז אנחנו לא רוצים, אנחנו נסתדר, שזה יהיה הדאגות שלנו, שיהיה משעמם. אז יש איזה מאמר נפלא, מותר לי להגיד מאמר נפלא, למרות שאני כתבתי אותו, כי זה לא הדברים שלי. בזמן הפנימי שם, תשעה באב, נדמה לי, באזור של תשעה באב, יש שם כמה מאמרים, כמה דברים ממש נפלאים על העניין של
של העתיד, כאילו שעכשיו הדאגה, כאילו הדאגה יש לה כוח מניע, אבל העתיד לבוא זה יהיה גם בלי דאגות. יש שם איזה משהו, איזה מאמר מאוד מאוד ארוך, מאוד עמוק על זה, לא כל כך ארוך. אז זהו, אנחנו מבטרים על הצרות, בסדר. אנחנו יכולים להגיד שאנחנו רואים איך הרע כיסא לטוב, מרגישים את איך זה נותן, זה טוען עם המון משמעות, אבל די, למה לדבר על צרות? שלא יהיו צרות. להבדיל אלף אלפי הבדלות, זה ברור, אבל... להבדיל אלף אלפי הבדלות, נראה לי שעכשיו הגינזבורגלנד מכניסים את עצמם לצרות לא קטנות, בזה ש... רוצים לרוץ לכנסת עם מפלגה. אני יודע שהרב יוסי היה חלק חשוב מדרך חיים, ועכשיו פתאום קמה איזו מפלגה שרוצה לאחד את כל הדתיים, לחבר את הרב לפוליטיקה, למפלגה, מה דעתך על העניין הזה? פוליטיקה מצד אחד, מעניין אותי גם הדעתו של הרב. מצד אחד, הרב כן מעניין אותו פוליטיקה, והבחינה הזאת שהוא רוצה מאוד להשפיע על מה שקורה. אם בסוף, זה מעניין אותו. והיו פעמים שהרב אמר שהוא כאילו רוצה שיהיה לו נציג כאילו בכנסת, כמה שהוא מתייחס לכנסת וכו' וכו', כן, כמו שאנשים אוהבים לקרוא לזה, זה לא בית הכיסא, זה בית הכיסאות. אז אבל זה מקום שדרכו אתה יכול להשפיע, אז הסברה כן. מצד שני, כאילו אתה מרסק את התדמית הציבורית שלך בזה שאתה נכנס לאיזה פינה. אני בטוח שיהיה פה זהירות גדולה לפני, אם בכלל יקשרו את שמו של הרב לזה, זה זהירות גדולה. אני שותף, זה לא הנושא פה עכשיו אני חושב, אבל אני שותף מאוד לעצם הרעיון של החברים שעוסקים עכשיו בפוליטיקה, זה שמואל שפירה ועוד, שככה אומרים שצריך להיות חיבור. בעצם מה הם אומרים? כאילו, נדבר על הרעיון בתהרתו. הרעיון בתהרתו זה אומרים, שצריך להיות חיבור, החיבור האמיתי הנדרש, הוא חיבור בין כל עירי השמיים, בין כל עירי השם. למה שיהיו מפלגה מגזרית כזאת, ומגזרית כזאת, ומגזרית כזאת? צריך להיות חיבור של עירי השם. אז עצם הרעיון הזה הוא רעיון אדיר, אבל השאלה, זה מה שהם רוצים, הרי לא רוצים שיהיה כאילו עוד מגזרי. רוצים, אם זה יצליח או לא, בסדר, זה כבר שאלה אחרת. וכרגע הם לא... מי שעושה את זה עכשיו, הוא לא, בפירוש לא קיבל מנדט מהרב לפעול בשמו את הנושא הזה. תלמידים של הרב שעוסקים בזה, כי הם מאמינים בזה מאוד, וגם אני חושב בעיקרון שזה רעיון טוב, אבל האם הרב קשור לזה? כרגע הרב לא שם את החותמת שלו על זה. מה יהיה ביום ראשון? אני לא יודע. קודם כל, אנחנו שכולנו נאחל רפואה שלמה ובריאות איתנה לרב. אמן. אמן, לחיים, לחיים. אולי נסיים פה, ככה, נלך עוד צד אחד לכיוון הפוליטי, שבעצם מבחינתנו זה כיוון משיחי, אנחנו לא מחפשים פה, זה שצריך לדעת שבשביל, הרעיון הוא מצוין, וכולנו מייחלים לזה, שיהיה אחדות של כל העובדי השם וכו' וכו', ואולי מנסים עכשיו לעשות משהו כזה, אבל בסופו של דבר, ואני אומר את זה תמיד, צריך דמות, צריך מנהיג. זה לא יעזור, אין פטנטים בזה. אפילו 1,000 אנשים טובים, הם לא יצליחו להזיז משהו אם לא יהיה את השם הזה, את האדם הזה שמתאים להוביל את העסק. זה פשוט לא עובד. אני מכיר את זה, כל מיני פורומים וכל מיני וואטסאפים וקבוצות, שיש הרבה אנשים נפלאים, וזה אומר ככה וזה אומר ככה, וזה יכול להימשך עוד 1,000 שנה ולא יקרה כלום עוד 1,000 שנה. צריך לבוא בן אדם שהוא האדם שמתאים לעשות את זה, והוא מתאים לאחד, והוא דמות. הרי רואים בפוליטיקה, בסך הכל איזשהו מי מריץ עניין, דמות מסוימת שהציבור מכיר,
וכולי וכולי, זה עובד ככה פשוט. אז, אבל כנראה שמה שטוב זה שהרצונות האלה בסוף מולידים כנראה את הדמות הזאת. הרצונות שלנו בסוף מולידים את האדם שהוא בעצם יבטא את, את מה שאנחנו רוצים באמת בעזרת השם. עכשיו, בחודש שבט, אז אחת התורות שהרב ככה מחדד בעניין של חודש שבט, גם עכשיו התפרסם על זה מאמר, מי שראה, זה על ששבט זה כמו שבט, ולשבט יש כמה משמעויות. מה זה שבט? זה השבטים. איך אגב, חשבתי בהתחלה לקרוא למאמר נאום השבטים. למה? כי הנאום בראש חודש שבט, אלעזר, תזכור שם את הדלת. עושה לי פידבק. בראש חודש שבט, משה רבנו התחיל לומר את ספר דברים. כאילו, הנאום הכי ארוך בתורה, הוא הנאום שהתחיל בראש חודש שבט, ושהוא נשא אותו בפני השבטים. אז מי שרוצה, שיכול להשתמש בנחמד הזה, שזה נאום השבטים. אז שבט זה שבטים, למה? כי שבט זה ענף. אז השבטים זה ענפים, אבל גם שבט זה גם שבט כינוי לשבט מושלים. לא יעשו שבט מיהודה, יש פסוק שבט מישור, שבט מלכותיך. זאת אומרת שכל השבטים, כאילו זה המסר, זה קשור לדמות של הצדיק בחודש שבט. זה קשור לזה שיש מנהיג, וזה הרבה מנהיגים, אז זה מחזיר אותי למשהו ששכחתי לומר מקודם, אז הנה נשלים את זה, שמדברים על... אם מצליחים להביא את האמירות של הרב, את התורות של הרב לציבור, אז אפשר לומר, זה לא רעיון שלי, שמעתי אותו ממישהו, שבעצם כאילו יש מתווכים. זאת אומרת, בהחלט יכול להיות שלא כל אחד הוא מסוגל לשמוע את הדברים של הרב, יש אנשים שאומרים כאילו זה עושה להם, זה פוצץ להם את השכל, אבל יש מתווכים, כאילו... יש צדיקים, בעם ישראל יש הרבה צדיקים, ויש את הצדיק של הצדיקים, כאילו מה, יש את הצדיק, או כאילו המנהיג, הראש של הדור, אז זה מחזיר אותנו גם ל... זה מה שאני אומר על שבט, שיש את השבטים השונים, זה המגזרים השונים, תקרא לזה, יש היום ממש שבטים, אבל יש שבט אחד, בסוף צריך להיות כמו שאתה אומר, שבסוף יש דמות אחת, ו... לדמות, כאילו, הדמות שאנחנו מחכים, אנחנו מחכים למלך. ואם יש משהו, לא אם יש, כאילו, אחד הדברים שהרב כל השנים, הוא לא מתעייף ולא מוותר, נחזור על זה שאנחנו מחכים למלכות ישראל. המותג הזה, מלכות ישראל, כמה שאנחנו מפחדים ממנו, זה מלכות, ולדבר על זה שבסוף רוצים מלך, ושוב, תקראו, ריגר, תעשה שם הקישור, באתר של גל עיניי, המאמר שהתפרסם שנקרא עם אחד בארץ, תקראו את זה, זה כאילו מאמר, זה מאמר התחדשות, כרגע זה לא בגיליון מעוצב, אבל המאמרים כבר התחיל, אז העניין הזה של שבט, של שבטים, שבראשם יש שבט אחד, שלא יעשו שבט מיהודה. בסוף הדמות של מלך זה דבר שאנחנו צריכים לדבר עליו. הוא יקרה. הנה זה קורה. בעזרת השם זה ממש קרוב, רואים את זה. העניין של הקורונה לא הסתיים, יש פה עוד מהלכים. אנחנו באמצע ניתוח, בהרדמה עמוקה כנראה. וזה פשוט קורה, זה לא יכול להימשך יותר מדי זמן. אין לנו סטופר, אבל זה לא יכול להימשך יותר מדי זמן. יש פה... בקרוב ממש בעזרת השם, חבר'ה. בואו נסיים את זה ככה כיסופים מהגאולה, את השיחה הנפלאה הזאת עם הרב יוסי. בעזרת השם, אני חושב שזה לא בהכרח שחבר שאנחנו זוכים להריח אותו יהיה פעם אחת. בהתחלה הוא יספר את הסיפור וכולי, אבל נעשה בעזרת השם סבב, נעשה הרבה התוועדויות פה בעזרת השם. גם אחרי שיבוא משיח, הרי מה, שאחרי שיבוא משיח, אז בכלל יהיה לנו זמן פול טיים. בעדות אחת גדולה. נכון? זה מוישה. נכון, פשוט אנחנו... כן. לחיים. כיף, ברוך השם. תודה לכם. כן.
בעזרת השם. שבת שלום חבר'ה, נתראות, תודה. שבת שלום. שבת שלום.